איזה יופי. אני חושב שדברים מסתדרים ככה חלק, בלי בעיות. בשביל זה יש אותי. תאמין לי, הבחירה הכי טובה שעשיתי זה למנות אותך מספר 2, אתה יודע? אבל למה לקח כל כך הרבה זמן? סתם, אנשים זיינים את המוח. עשו לך בעיות? לא יותר מדי. בואו צ'פ נעשה תקציב. אתה מחלק? אתה מחלק. כמה הבאת? חצי קילו. לא יותר? לא. בוא, לחייך, מספר 2. חיים. רואה שגם מספר 2 פה. פה. זאת הבחורה שהבאתי, תכירו. אני רוצה לשחק איתה. טוב, צ'פ. בוא נתחיל לשחק כבר. פנה. לך פתח, תראה מי זה. גם ככה אחר היד. מאיפה את? כאן, מהסביבה. איך קוראים לך? ויק. שלום חבר'ה. בת זונה. מה נראה לך? באת לפה לתפור את 4 אתם עם הגולפן תפוחי אדמה הזה? שב, כדאי שתירגעו מהר. היה נחמד לעשות איתכם עסקים, חבר'ה. אין לך מושג עם מי את מתעסקת, ילדה מטומטמת. כן, שמענו עליך. הראשון שצא תקבל כדור לראש. לך תביא את המזוודה ותראה להם מה קורה למי שמתעסק איתנו, ברור? צא! אני גזען אותך, יא מטומטם, אני עוד גזען אותך, יא בן זונה. חשבתי לבוא ולגנוב, שאני אהיה כל כך קל. רבים וגדולים נכנסו, היום כולם נמצאים במועדון השיש. 3 מטר מתחת. ברוך הבא למועדון השיש.